לא יכול לא לדבר קצת על ספירת העומר, כי לא... זה תחילת הזמן, ומסתם לא דיברתי עם אף אחד על ספירת העומר עדיין. חוץ משספרתם את העומר, כן? אבל לא יודע, אולי היה שיעורים, אולי אתמול היה שיעורים על זה, אבל... ופשוט ספירת העומר, איך שהוא עובד, כל שבוע עובר שבוע, אז אתה מפספס, כאילו, זמן, כאילו, להיכנס לזה, אז אתה מפספס זמן, להיכנס לזה. אז אני רק אגיד ממש 3-4 דברים מאוד מאוד בסיסיים שצריך לדעת אותם, לדעתי. גם ספירת העומר היא מוזכרת כמובן בפרשה שקוראים תמיד בעומר, באמור, שזה עוד שבועיים. שבועיים? נראה לי, שבועיים. אז, והיא מאוד קשורה לעומר מכמה, סליחה, היא מאוד קשורה לזמן הזה, או בוא נגיד, העומר מאוד קשור לזמן הזה, לא רק בגלל שזה מצווה לספור את העומר עכשיו, אלא הפעם הראשונה שהיה עומר בעם ישראל, מתי זה היה? לא במדבר, נכון? או כן במדבר. זה היה במדבר, אבל... מתן תורה. אז יפה, אבל אז לא ספרו את העומר, כי עוד לא היה מצוות, לא קיבלנו מצווה של ספירת העומר אז. במשכן זה לא... במשכן אין עומר. במקדש זה... יש... למקדש כן. כן, אבל המשכן רק התחיל אחרי מתן תורה. כן. אבל המקום פעם ראשונה שכתוב עומר זה בהקשר של המן. שהיה, כל אחד היה צריך לאסוף עומר לגולגולת. אני עושה קיצור של שיעור שיכולתי לתת לכם עכשיו 1.5 שעות, אבל אני רק קיצור ממש. עומר זה מידה, שהיא מידה גמישה. כי באותו פסוק שכתוב עומר לגולגולת, כתוב איש לפי אוכלו. זאת אומרת שהעומר זה מספיק לכל אחד מה שהוא צריך. אבל כידוע, אפילו בחדר הזה, לא כולם אוכלים אותו דבר, אותה כמות, ואם נדבר על כל עם ישראל, ברור שזה לא יכול להיות עומר לגולגולת, יש לך תינוק בין, לא יודע, בין שנה, ויש לך איזה, לא יודע, אישה בגיל 60, כי הם לא אוכלים אותו דבר. אז זה מידה שהיא גמישה. העומר הזה הוא בדיוק מתאים למה שאוכלים. זה שיבולים, לא, עומר כתוב בסוף פרשת המן, כתוב העומר עשירית היפה הוא. זה מידה מאוד מסוימת של משקל, אבל קודם כל זה מוצג רק בסוף הפרשת המן. כל הזמן מדברים על עומר, לא אומרים מה זה, אחר כך רק בסוף כתוב את זה. וזה קשור מאוד לזה שכשאנחנו סופרים את העומר, שזה גם לא ברור מה אנחנו סופרים, בעצם אנחנו כידוע מדברים על מידות, כל התקופה הזאת. והמידות הן לא מדויקות. יש מידה שנקראת חסד, זה לא... אין לזה הגדרה מפורשת, יש לזה תכונות, כן? אבל זה לא משהו, מה זה חסד? אז האמת היא שזה משתנה, מה זה חסד. קודם כל יש דבר כזה, גבורה שבחסד, ותפארת שבחסד, ונצח שבחסד, כנראה שיש כל מיני פנים לחסד, נכון? רק בעצם הספירה אנחנו אומרים את זה. אבל גם אם אני לוקח ספירה מסוימת, מה הספירה של היום? לא, תפארת שבתפארת, זה היום, כן, שלום עליכם. 17. איך קוראים לך? תומר ציון. תומר ציון, שלום עליכם. אז... זה תמיד יוצא ביום הזיכרון? לא, בכלל לא. בכלל לא, זה מאוד נדיר. זה מאוד נדיר שיום הזיכרון זה בבית אייר, זה מאוד נדיר. זה נדיר כמו שזה נדיר שיהיה פורים משולש, כמו שזה נדיר שיהיה פסח במוצאי שבת. זה הכל הולך על אותו לוח, כן? אז רק אז יכול לצאת שיום הזיכרון, יום עצמאות, צריך לצאת ביום שישי, ואז מקדימים את זה, ואז מקדימים גם את יום זיכרון, ואז יוצא שזה, בעצם יוצא יום העצמאות אמור לצאת בשבת בכלל. אז מקדימים את זה ליום חמישי, אז כן? אז למה השנה באמת הקדימו? לא, כדי שכל העניין הוא שכל הטקסים וכל הזה לא יהיו בשבת ולא יחללו שבת, אז גם לא יום שישי, אז מקדימים את זה ליום חמישי. זה כל המחשבה, אבל אני אעזוב אותך היום, זה מאוד מיוחד לי, והשגחה שיצאה ביום זיכרון, אבל אפילו סתם דבר על תפארת שבתפארת. בלי ההקשר של
איזה יום זיכרון יום עצמאות. תפארת שבתפארת זה, מה זה? אפשר להגיד לי כל מיני דברים על זה, אבל האמת היא שמה זה תפארת שבתפארת זה מאוד מאוד תלוי מי אני ואיך אני בא לזה. כל שנה אני אגלה משהו אחר בזה. ביחס אליך, אבל זה לא דבר סובייקטיבי. אני לא בטוח שאתה צודק, כי זה מידות. זה מידות של הקדוש ברוך הוא. זה לא מגדיר את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא תפארת. יש לו מידה כזאת. בסדר, אבל יש עדיין הגדרות לכל המידות האלה, לא? אני הייתי יותר אוהב להשתמש במילה תיאורים. יש תיאורים של המידות האלה. מה זה הגדרה? אין בכלל בקבלה הגדרות. אתה אומר, מה זה הגדרה? זה לא מתמטיקה. זה תיאור של איזשהו אור רוחני שמופיע בעולם, שמבטא צד פן מסוים של הקדוש ברוך הוא בעולם. והתיאורים האלה, כן, יש תיאורים. לכן אני יכול להגיד לך דברים על תפארת, אבל זה לא, זה מאוד לא מדויק. וכל העניין של ספירת העומר הוא לא מדויק. וכאילו המילה מידה היא ספציפית. כן, נכון. היום זה בדיוק היום, וזה לא יום אחר. נכון, וכמו העומר לגולגולת, שזה בדיוק עומר, אבל זה משתנה מה זה אומר. יש משהו בזה, אני אגיד לכם, יש כל מיני, אני לא רוצה עכשיו להעריך בזה, אבל אתם יודעים, כולם יודעים את זה, שזה מאוד לא ברור מה זה ספירת העומר. קודם כל לא ברור מתי מתחילים. התורה בכוונה אומרת משהו שהוא לא ברור. היא יכלה להגיד מחרת פסח, היא לא אומרת, היא אומרת מחרת השבת, וצריך מדרש חז"ל להגיד שזה מחרת פסח, שגם נקרא שבת, אבל למה התורה לא יכולה להגיד את זה בפירוש? למה להסתיר את זה בתוך איזשהו מדרש חז"ל? כן? היא גם לא אומרת לנו בצורה מדויקת כמה וכמה ימים לספור, נכון? חילה, עלה לי משהו יפה. אני יכול להגיד, נראה לי שזה, אני לא יודע, יכול להיות זה לא יפה. שמה? שבאמת, המשנה אומרת, נכון, המשנה אומרת, התורה אומרת, וספרתם לכם למחרת השבת. עכשיו, לעתיד לבוא, יהיה יום שכולו שבת. נכון? נו. ככה בתארים, כן. אז זאת אומרת, אז לא יהיה ספירת העומר. היום שאנחנו אומרים, היום יום ראשון בשבת קודש. כן. וספרתם לכם למחרת השבת, זה לעתיד לבוא, כאילו, זאת אומרת, אולי הספירה היא לא תהיה, או שספירת העומר תתבטל לעתיד לבוא, לא? אני לא יודע. בכלל אומרים על כל המצוות שהן יבטלות. מה זה אומר? לא יודע, אין לי מושג. אבל שאלה? לא יודע. אבל מה רציתי להגיד? שהתורה אומרת 7 שבתות תמימות תהיינה, נכון? כמה ימים זה? 49, אבל אז היא אומרת, פסוק אחרי זה, תספרו 50 יום. אז רגע, זה 49 או זה 50? לא ברור, כן? מאוד מאוד קשה, כן? בסוף אנחנו סופרים 49, אבל התורה בפירוש אומרת צריך לספור 50, כן? עוד שאלה, והשאלה השלישית, אולי הכי חשובה, זה למה אנחנו סופרים? מה זה? מה אני סופר? זה נקרא ספירת העומר, כן? הבאנו את העומר, ואז מתחילים לספור, מה? זאת אומרת, יש פה איזשהו נקודה של סוד בכל הזמן הזה. הוא מאוד מדויק, וכל יום, כמו שאתה אומר, אני תמיד אוהב להזכיר שיש מצוות עשה מן התורה להגיד היום. זה מיוחד מאוד, כי במשך 49 ימים יש מצוות עשה מן התורה להגיד היום. רק היום? מה הכוונה? איך אתה סופר ספירת העומר? להגיד היום... היום ככה אתה צריך לספור, אתה תגיד היום כך וכך ימים בעומר. זאת אומרת, יש מצווה כל יום להגיד היום. זאת אומרת, יש איזה ריכוז כזה, אנחנו פה היום בדיוק, כן? ואני לא יכול לספור את של אתמול ולא של מחר, כן? אז, ומצד שני, יש הרבה ערפול. בצורה מדברת, בצורה לא ברורה בכלל. ואני תמיד מזכיר שהעומר הראשון היה העומר של המן, נכון? מה זה מן? הלחם. שירד מן השמיים. מה זה מן? מן? למה קוראים לו מן? מהו? כי לא ידעו מה זה. מן הכוונה היא לא יודע מה זה. אז צריך איזה עומר שזה מידה כזאת או אחרת של אני לא יודע מה זה כל יום, נכון? זה משהו מוזר מאוד, אבל זה קשור מאוד. גם המן ירד בעומר, ירד בט"ו אייר. ט"ו אייר זה באמצע העומר. אז זאת אומרת שיש פה משהו בתקופה הזאת שמצד אחד אנחנו נכנסים לעולם של דיוקים, אפילו של דינים, ככה ריזל אומר. מצד שני הוא מאוד לא, אני לא יכול להגיד את זה, הוא לא מדויק, הוא מתפתח, ובסוף אולי נדע מה זה, אולי.
כי בסוף יש מתן תורה. ואז אולי יהיה לנו כלים להבין מה זה העומר הזה, כן? אבל, אז זה דבר אחד שיכול להגיד. אפשר להגיד עוד, יש עוד עולם שלם של העומר שלא דיברנו עליו, שזה פרט וכלל, אבל לא, ניכנס לזה אולי בפרשת אמור. אז זה רק רציתי להגיד, כי זה מאוד חשוב. ועוד דבר אחרון, כמובן, רק דיבור הלכתי. מה קורה אם פספסתי יום בעומר? מברכים. אין מברכים, אבל מה כן? סופרים. סופרים, ודאי. צריך לספור כל יום. אפילו אם לא ספרת 48 ימים ראשונים, יום 49, תספור. מצווה. על הברכה יש שאלה, ויש לי פתרון מאוד יפה בשבילכם על הברכה, אגב. לשמוע מהחזן. כן, לשמוע, או חזן, או מישהו אחר. לשמוע, לא, אני אומר, וזאת אומרת שאתה יכול להתקשר לכלליות של ספירת העומר, גם אם אתה פספסת יום. בזה שאתה מתקשר למישהו שהוא כן נמצא בתוך השלמות. אז אוקיי, בסדר. רק, כן, שלא יגידו לי, יש כל מיני דיבורים כאלה מסתובבים בעולם, כן, אני נפסלתי, כן, שיש דיבור כזה. אז לא, חס ושלום לא נפסלתי. אני פשוט לגבי הברכה, אני צריך להשתתף עם מישהו אחר. אוקיי, יופי, בואו ניכנס קצת לפרשת שבוע. פרשה כפולה, תזריע מצורע. זה מעניין משתי סיבות. אחד, כמובן שתזריע ומצורע שניהם מדברים על נושא אחד במשך שתי פרשות. וזה טומאה וטהרה. שתי פרשות שלמות שמוקדשות לטומאה וטהרה. זה כל מה שמדברים בפרשות האלה. קצת ההבדל הוא שבפרשת תזריע מדברים רק על ההופעה של הטומאה, של הצרעת, ובפרשת מצורע יש כבר קצת תיקון. נכון? בכל ההתחלה של פרשת מצורע זה התיקון של המצורע. כל תזריע זה רק להגיד לך איך הוא נהיה מצורע. אבל אז... בכל הצבעים. כן, בכל הצדדים של זה, ואיפה זה יכול להופיע, זה יכול להופיע פה, יכול להופיע שם, יכול להופיע, כן? בגדים, אני יודע. יש עוד צרעת שלא מוזכרת בפרשת תזריע, זה בסוף פרשת מצורע, זה פרשת הבתים. כשיש צרעת על הבתים. אבל זה לא הטומאה היחידה שמוזכרת פה. יש טומאת לידה, יש טומאת נידה, יש טומאת זבה, נכון? יש זב, כן? כל הטומאות בעצם, חוץ מטומאת מת, הם מוזכרים בפרשה שלנו. עכשיו, מה זה טומאה וטהרה? זה גם סוד גדול. מה זה טומאה וטהרה? חיבור לחיים וניתוק מהחיים. אתה אומר עכשיו משהו רוחני, משהו... מה אתה מתכוון שאתה אומר? זה פיזית. חיבור לחיים, ניתוק מהחיים, גם פיזית. עכשיו, בוא אני אדייק את השאלה שלי. טומאה זה דבר פיזי? כן. אבל... הוא יכול לעבור גם בלי, לא פיזית, הוא גם יכול... אבל כשמישהו נהיה טמא, משהו משתנה אצלו פיזית? לא. בוא למשל, איזה טומאה לא משתנה אצלו שום דבר פיזי? טומאת מת. טומאת מת. טומאת שרץ, נכון? באוהל. אז לכאורה זה לא דבר פיזי, זה מצב רוחני, נכון? אבל זה דבר מאוד פיזי, כי... נגרם מפיזיות. לא רק זה, גם המציאות הפיזית משפיעה עליו. סתם בתור דוגמה, בטומאת מת, שזה לא בפרשה שלנו, אם אני עכשיו אסגור את כל החלונות, אז הטומאה לא יכולה לצאת החוצה. מה זאת אומרת טומאה לא יכולה לצאת החוצה? מה זה? אוויר? מה זה? כן? יש פה משהו מאוד מאוד מוזר עם הדבר הזה. זה מצב רוחני, אבל יש לו תכונות פיזיות. הוא מופיע, מישהו יש לו, אגב, זה מאוד מעניין, מישהו יש לו צרעת, נכון? עכשיו, בוא תקשיבו איזה דבר הזוי. מצד אחד, התורה מתארת לי בדיוק איך נראה צרעת. בכמה דיוקים, גם של צבעים, גם איפה זה מופיע, נכון? וזה יכול להתפשט או לא להתפשט, נכון? מצד שני, יש תנאי מאוד בסיסי שהתורה אומרת, שבלעדיה אין לבן אדם צרעת. מה התנאי? כהן צריך להגיד. אם הכהן לא ראה את זה ולא אמר צרעת, זה לא צרעת. רק אם הכהן אומר שזה צרעת, פתאום זה צרעת.
דבר מאוד מעניין. אז רגע, אז מה קורה פה? בן אדם יש לו את הנקודות האלה, אני יודע את ה... אבל אף אחד לא אמר שהוא מצורע, הוא לא מצורע. אז זה לא פיזי, אבל זה כן, אתם מבינים? כל דבר בכל העולם מופיע, אותו דבר. כלומר שכל דבר פיזית הוא גם רוחנית, כל דבר רוחנית הוא גם פיזית. לא, זה נכון, זה נכון, אבל למשל, אני אתן לך דוגמה אחרת. אוקיי. בעולם של, בוא נגיד, עכשיו אני צריך לשים תפילין, נכון? עכשיו, תפילין זה משהו פיזי. ולכן, אם אני שברתי את היד חס ושלום, יש לי גבס, אני לא יכול לשים תפילין. זה לא איזשהו משהו שתלוי באיזשהו אמירה רוחנית. יש לזה, זה מאוד מאוד מדויק. כן? ויש דברים רוחניים שהם לא פיזיים בכלל, ואנחנו לא מייחסים להם תכונות פיזיות, כן? יש לי יראת שמיים, אין לי יראת שמיים, זה לא קשור שום דבר פיזי. זה, נכון? אבל פה זה עולם שבו הדברים ככה, פתאום טומאה זה משהו. זה משהו טומאה. זה משהו. יש לזה מקום מסוים. אבל זה בכלל לא פיזי, זה מצב רוחני. ועד כדי כך זה מצב רוחני, כשכמו שאמרתי, הוא בכלל, הוא קורא רק אם מישהו אומר משהו. רגע, מה זאת אומרת? הגיע צרת. לא הגיע צרת. הכהן מביא את הצרת, סליחה, זה לא רוצה להגיד את זה בצורה קיצונית כזאת, אבל זה כמעט ככה. כן, אבל זה בא בגלל זה. כן, מה? מה אתה אומר? הכהן מאשר, בסדר. מאשר. איך הכהן יודע לזהות? אז לכאורה לפי מה שתורה אמרה. ולכן זה קצת מוזר. למה אני צריך את הכהן? כל אחד יכול לקרוא את התורה ולהבין מה. ודאי, במיוחד אם אני אלמד את כל התורה שבעל פה על זה, ודאי, אבל חז"ל אומרים בפירוש, שכהן עם הארץ יכול להגיד לך זה טומאה, ותלמיד חכם לא יכול להגיד לך. לא יכול להגיד. שאלה. זה לא יעזור. זאת אומרת שזה משהו שהוא מאוד מופעל על ידי המציאות הרוחנית, אפילו לא של הבן אדם שהוא מצורע. גם הכהן הוא הדוקטור, הוא גם יכול, הוא רק יכול לרפא אותו. נכון. הוא יכול, כן. הוא לא יכול לרפא, הוא יכול להגיד שזה יתרפא. כן. למה? תחילת פרשת מצורע עם הדם והתורים. זה כתוב שם מפורש, זה רק אם הוא ראה שזה נרפא. אז אפשר לעשות את זה. כן, הוא לא... כהן לא יכול להגיד, לבוא אליך להגיד, טוב, תשמע, אין לך צרת. הוא לא יכול להגיד, זה לא עובד בדיוק ככה, כן? אבל זה נוגע לאיזה משהו מאוד מאוד עמוק על טומאה וטהרה. למה זה חשוב לי שזה גם פיזי? כי אחד הדברים שמאוד מאוד מפורש בפרשות האלה, זה שטומאה וטהרה זה לא רע וטוב. זה לא מישהו הוא טוב אז הוא טהור, מישהו רע הוא טמא. זה לא ככה. יש טומאות שפשוט באות. זה בא. טומאת נידה זה דבר הכי טבעי בעולם. טומאת לידה. עזוב אותך טומאת נידה. טומאת לידה. אישה יולדת היא טמאה. למה? זה לא סימן רע, זה להפך, זה סימן טוב. זה סימן רע, אבל זה לא עונש. לא, אבל... זה שלילי, כאילו. אבל למה זה סימן רע? מה שלילי בזה? שהיא לא יכולה לבוא למקדש. זה, כן, באיזושהי הבנה, זה מרחיק את הבן אדם. יפה, אבל זה לא מצביע על איזה משהו לא טוב אצלה. נכון. זה לא סימן על איזה מצב רוחני לא טוב. לא. בניגוד לצרת. מה? אז יכול להיות שצרת יש לזה צד כזה, כי אומרים שצרת באה בגלל לשון הרע, וגם הוא צריך לשבת בנפרד מכל העולם, זה גם איזה מין דיבור קשה, כן? אבל באופן כללי התורה בכלל לא מייחסת שום ערך לדבר הזה, זה המציאות. זה המציאות. זה נראה, אבל אין באמת הגבלה בין המונחים טוב ורע וטמא טהור. נכון, נכון. להפך, הייתי אומר שטומאה וטהרה זה חלק מהמציאות שלנו. כן? כמו ישן וער, זה לא כאילו איזה משהו נכון, נכון. ואתה עובר דברים, יכול להיות שיש דברים שאתה מביא על עצמך, יכול להיות דברים שאתה לא מביא על עצמך. זה קורה. מישהו עובר, סתם, שטוב, עוד פעם מטומאת מת שלא קשור בפרשות האלה, מישהו עובר מתחת לעץ, והעץ הזה גם מסך על קבר.
אז הוא טמא מת. אבל מה? לא עשו, אפילו לא הגיע לקבר. פשוט עבר תחת העץ הזה. יש הרבה דברים שמישהו יכול לעשות וזה דופק אותו. כמו להגיד, וואלה, מישהו אכל חלב ובשר ופתאום הוא עבר עבירה. אבל להפך, זה דוגמה טובה שהבן אדם הזה הוא לא עבר על שום דבר. זה לא עבירה. גם אם אדם עובר בין שני נשים. אם אני עכשיו, בלי לשים לב, אני ליק את האור בשבת, לא קרה כלום. בסדר, דלקתי. לא צריך להביא חטאת, משהו קרה רוחני. לא, דווקא, למשל, מתעסק, בדרך כלל לא צריך להביא קורבן. נשענת על הקיר ובמקרה... לא צריך. שוגג זה משהו אחר, זה מישהו עשה פעולה, שהוא ידע מה הוא עושה, רק הוא לא הבין איזה נקודה בה, אוקיי. אבל חטא באמת זה לא במזיד. לכוונות, כאילו. מה? אתה מקשר את זה לכוונות. אני מנסה להבין. חטא זה לא במזיד. למה זה קורה? למה זה קורה, תומה? מה זה אומר? אוקיי. מה זה אומר? ומה שברור לי מהפרשה, שזה חלק מהטבע הרוחני שלנו, שאנחנו נהיה טמאים ואנחנו נהיה טהורים. זה גם בא אחרי הרצף של החיות טהורות והטמאות, שזה דברים שלא משתנים בעולם הזה. זה הפוך מהם. זאת אומרת, כמו, שמה יש הגדרה. שמה יש הגדרה. יש לך חיות טמאות, תאכל את זה, אתה טמא בגלל שאכלת משהו שלא אוכלים. אבל פה זה בדיוק הפוך, זה טומאה שבאה בצורה אחרת לגמרי. הם נולדו... לא, נולד אריה, בסדר, אבל התורה אומרת לך שאסור לך לאכול את זה. נכון, אבל זה בספירה של טמא וטהור גם. אתה צודק, אבל אני אומר, שמה באמת יש איזשהו מין, התורה באה לאדם ואומרת, תשמע, יש פה גבולות גזרה. פה התורה לא אומרת גבולות גזרה, היא מספרת סיפורים שקורים. מופיע לחצרת. כן. מופיע. אז אתה רוצה להגיד לי, אוקיי, בסדר, חז"ל אומרים, זה בגלל לשון הרע. זה הצרת. מה תגיד לי על תומת לידה? מה היא עשתה? חס ושלום, היא ילדה ילד. וואו. זה לא... נכון? תומת נידה שקורה לכל אישה, בכל... כן, באיזושהי תקופה בחיים שלה. מה? זהב. מה עשה הזהב? מה הוא עשה? לא יודע. נהיה זהב. וזה מאוד חשוב, אני אגיד לכם למה. בגלל שזה מטביע אצלנו משהו שרבי נחמן דיבר עליו המון בכל מיני צורות, שהמעברים הרוחניים שלנו זה לא שיפוט. יש לך ירידה? אז זה לא בן אדם רע. יש לך ירידה, כולם עושים את זה. יש לך נפילה? בסדר. מה אני כן אעזור לך? אני אעזור לך לעבור את התהליך. וזה מה שהתורה עושה. נעבור, יש פה תהליכים. זה גם קשור לספירת העומר אגב. אם כבר דיברנו על ספירת העומר. אחד הדברים שהכי בתודעה שלי בספירת העומר, זה שאני יודע שאני רוצה להגיע לסוף, כדי לכלול את כל המידות ואת כל אבל אני לא יכול להגיע בלי להתרכז במידה הזאת היום. המידה הזאת היא חלקית מאוד. זה רק תפארת שבתפארת. אין פה נצח, אין פה גבורה, אין פה כלום. אתה יודע מה? זה מה שאני עושה היום. אני יודע שזה לא כל הסיפור. אבל אני לא יכול להגיע אם אני לא אקח, אוקיי, היום אין לי נצח. היום יש לי תפארת. גם רבנו אומר שהירידה היא תכלית העלייה. בספירות יורדים בשביל לקבל את התורה. אז זאת אומרת, אולי אני אקח את מה שאתה אומר, אני אקח את זה עוד רובד יותר עמוק. העניין הוא להיות בתוך התהליך הרוחני. איך הוא יהיה? אתה יודע, יהיה לו עליות, יהיה לו ירידות, הכל טוב, זה בסדר, תהיה טמא, תהיה טהור, אין בעיה. זה לא, אנחנו לא מדברים פה, מה שמאוד חשוב, זה להבין את התהליך. תבין את התהליך. זה מה שהתורה רוצה לספר לי בפרשת תזריע המצורע. תפגוש את הדבר הזה ותבין את התהליך. ויש דברים שהם ברורים, ויש דברים שהם לא ברורים. אפילו הכהן יבוא ויגיד, תשמע, אני לא יודע בדיוק מה קורה פה. אני לא יודע אם אתה טמא או לא. בסדר, אתה צריך הסגר. כן? אתה צריך הסגר. כן? כולם אז בקורונה, כולם היו בכל מיני, היה כל מיני דברים שפתאום בצורה שרירותית החליטו, ואמרו, וואי, זה בתורה, נכון? סגר 7 ימים.
בסדר, 14 ימים, כל מיני דברים כאלה, אבל איפה זה מופיע, כן? ולפעמים כן, לפעמים זה, כל מיני, זה, מישהו אפילו צחק על זה אז, כאילו המציאו את ה2 מטר הזה, נכון? מה זה היה? למה דווקא 2 מטר? אבל 2 מטר זה 400, זה כבר משהו אחר לגמרי, כן, נכון? בסדר, לא משנה, זה היה דיבורים של אז. מה? לא משנה. לא, אני אומר, זה היה לי פלא, שבאמת זה בלי שום שכל, פשוט אמרו דברים שהם מופיעים איפשהו בתורה, זה כאילו מין סוג של... מילה שקר גם מופיע בתורה. נכון. אז כל הקורונה שקר. יכול להיות, אני רק אומר, כל מה שאני מנסה להגיד, זה שיש פה תיאור, מה שהתורה רוצה זה, בוא ניקח אותך את המסלול. ותמיד נקרא את הפרשות האלה בספירת העומר, כי זה העניין של ספירת העומר, זה מסלול. זה מסלול, אתה עובר שלב, שלב, כל שלב אתה לא שלם. אתה לא שלם. בהגדרה אתה לא שלם, אתה לא תהיה שלם. אבל אתה יודע שאתה עובר את זה, אז אתה עובר הלאה. אתה יודע שאתה תמה שבוע, אחר כך יהיה בדיקה. אולי זה יהיה עוד שבוע, אולי לא. וכן, בסוף השבוע הזה, כן יהיה, לא יהיה, בוא תראה אם זה מתפתח, לא מתפתח. זה השאלות של טומאה וטהרה. זה לא שאלה מה רע אצלי, מה טוב אצלי, זאת לא השאלה בכלל. השאלה היא איך עוברים את מה שקורה לי. זה מעין ספקטרום כזה אבל, של סרט נע, זה חוזר על עצמו כל שנה מחדש. זה, אני לא רק... מה, ספירת העומר? ספירת העומר וכל התהליך שאדם עובר. כן, אבל עכשיו בוא נחזור לפרשה. טומאה וטהרה זה לא... למה הרגשתי שאני לא השאלה, למה בכלל יש טומאה בקיום שלנו? למה התחילה של העניין הזה? אז אני אומר, אני מבין שהתורה מספרת לי שזה חלק מה של להיות אנושי. אתה עולה ואתה יורד, אתה נכנס ואתה יוצא, אתה פוגש, אגב זה מאוד קשור לסיפור הראשון בפרשה. הסיפור הראשון בפרשה זה סיפור קריטי, למרות שהוא 2 פסוקים. אישה? אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה, כמה זמן? 7 ימים. מה קרה פה? קרה פה 3 דברים. הייתה פה הזרעה, הייתה פה לידה, היה פה טומאה. זה החיים. החיים הם ככה. נולדים דברים כל הזמן, לא רק ילדים. והם נולדים מתוך איזשהו שורש שמזריע, וכשהם נולדים, אתה לא סיימת את התהליך. להפך, שתדע לך, עכשיו התחלת מסלול. של 2 דברים, אגב, זה גם דברים מדהימים. דברים שאנחנו לא מעריכים מספיק, בגלל שההלכה ב1000 שנים האחרונות היא ככה מחקה את הדבר הזה. יש טומאה, ואחרי הטומאה יש משהו אחר. זה נקרא דם טוהר. ומה זה דם טוהר? אישה יולדת, אחרי שהיא שבוע היא טמאה, הולכת למקווה, ועכשיו היא טהורה גם אם יוצא לה מלא דם. בניגוד לנידה. מה? בניגוד לנידה. מה? אחרי שהיא יולדת. לא, אגב, לא לגמרי בניגוד לנידה, כי בנידה גם, אישה היא בנידה 7 ימים, ואז היא טהורה. היא הולכת למקווה. נכון ש... 7 ימים נקיים. לא, אבל זה זווה, זה לא נידה. אתה מבין? מה שקרה בהלכות האלה, ההלכות האלה נוספו כמה חומרות של חז"ל, ואחר כך, אחרי חז"ל, ברמב"ם עוד מדבר על דם טוהר, אחר כך זה כבר הפסיק. אבל אם אני אסתכל על הסיפור שהתורה מספרת, לא מדבר כרגע על ההלכה, הסיפור שהתורה מספרת זה שיש תהליך כזה, משהו נזרע, אחר כך יש לידה, ואחרי הלידה יש טומאה, ואחרי הטומאה מגיע שלב מאוד מאוד נפלא, שבו לא משנה אם יורד המון דם, אבל היא טהורה. אבל היא עדיין לא טהורה עד הסוף, כי היא צריכה לטבול עוד פעם, היא רוצה לבוא למקדש. אז זאת אומרת, אתם מבינים, יש פה שלבים, וכל שלב יש לו ערך, והוא לא, כל אחד מהשלבים האלה יקרים. ברור שזמן הלידה זה זמן שמח. אבל יש טומאה. אגיד לכם מדרש שהוא לא רלוונטי הלכתית להיום.
אבל בתורה הוא רלוונטי, כן? התורה אומרת ככה, אני קורא לכם מההתחלה של הפרשה. אחד הדברים וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה 7 ימים, כי מי נידת דבותה תטמא. כמו אישה בנידה, אותו דבר אישה שילדה היא גם כן 7 ימים טמאה. וביום השמיני ימול בשר עורלתו. טוב, זה לא חידוש, אנחנו יודעים את זה כבר מאז ספר בראשית, שברית מילה זה ביום השמיני. למה התורה צריכה לכתוב את זה פה? כלי יקר אומר שזה כדי כאילו שלא ימלוא, כאילו שהוא לא יכול למול ולעשות שמחה כשההורים שלו עדיין עצובים על זה שהאמא טמאה או משהו כזה. זה לא, הכלי יקר לא המציא את זה, זה מדרש. המדרש אומר שהמילה היא ביום השמיני כדי שהיא תוכל להיות טהורה, כדי שההורים לא יהיו עצובים בגלל שהיא טמאה, אז הם בנפרד. עכשיו זה כבר לא רלוונטי, כי אנחנו כבר אין דם תואר עכשיו. אז אנחנו עכשיו מחמירים שהזוג הם לא ביחד עד שיגמר הדם עד הסוף, כן? אבל איך שהתורה מספרת את הסיפור, היא אומרת, למה היא אמרה ביום השמיני מול בשר עורלתו? כי יש איזשהו עצב מסוים שבא עם הלידה. אגב, זה נשים עכשיו, יכולות לספר לכם, זה דבר מאוד מאוד טבעי. אחרי לידה, לא בעצם תלדי בנים, לכאורה זה על הלידה עצמה. לא, אבל אחרי הלידה יש איזשהו ירידה. זה לא רע, זה טבעי ביותר. אבל התורה אומרת, עכשיו אני רוצה להגיד לכם שיהיה שמחה אחר כך. לכן זה צריך להיות ביום השמיני. נכון, זה היה ביום השמיני כבר מאז בראשית, לא דיברנו על נידה, אז לא דיבר על לידה, תומה, שום דבר. אבל עכשיו התורה מספרת כדי לספר סיפור של מסלול. יש לך רגע של שיא, חושב שהגעת? לא. יש ירידה עכשיו. מיד. תחילת, איך כתוב זה? תחילת ההתקרבות זה התרחקות. יש לידה? עכשיו יהיה תומה. ואז נתקדם, כן? כמה הפסוק הזה קושר לנו את הפרשה שעברה. שמה? ביום השמיני. פרשת שמיני. וגם שם היה משהו מדהים. נכון? גם שם היה שמחה מלאה בעצב. זה משהו... אבל עכשיו מה שאני מנסה להגיד, שהתורה רוצה שנצא מכל השיפוטים שלנו על הדבר הזה. בוא נסביר לך תהליך, ככה דברים נולדים. כי בסוף בלי ייאוש אדם יגיע לתכלית. כי אם הוא יורד, אז בסוף חייב לעלות גם. נכון, אבל גם כשאתה עולה, שתדע, אבל יהיה עכשיו ירידה. זה צריך להיות מוכן. לפני שבר גאון, יש פסוק במשלי. וזה לא רע. זה לא רע. טומאה, ירידה, זה לא רע, זה חלק מהתהליך שצריך לעבור. והמושג הזה של תהליך, הוא מלווה אותנו בכל פרשת תזריע ומצורע. שום דבר לא קורה, אתה לא יכול לעשות ככה כלום. אין. אפילו חצי מהזמן הכהן מגיע ואמר, תשמע, אני צריך עוד שבוע. אני לא יודע. אולי אתה טהור, אולי אתה טמא, לא יודע. בואו נראה מה מתפתח. מה זאת אומרת? כן, לא. כן, לא, זה לא שאלה של תזריע מצורע. שאלה היא איפה אנחנו בתהליך. מתי וכמה זמן. ומתי זה ברור, מתי זה לא ברור. כן? זה הדרך. ואנחנו נכנסים לזה שוב, תמיד בספירת העומר, זה המסלול, זה הדרך. אם אני לא יודע, אגב, אני לכם משהו מאוד מיוחד לספירת העומר. זה נכון כל יום, אבל ספירת העומר זה מודגש. בוא נגיד, יש לי יום באסה בספירת העומר. אתה יודע מה מדהים? היום בערב יהיה יום אחר. לגמרי. אני יכול להגיד, טוב, היה באסה, למה? כי זה תפארת שבתפארת, זה יום באסה. לא יודע. סתם, אני אומר. אז מה? אבל היום בלילה זה כבר לא יהיה. הסינים אומרים את זה. לא, גם הם. קודם כל, לא צריך את הסינים. הרי הברכה הראשונה שאומרים כל יום, מה הברכה הראשונה שאומרים כל יום?
נטילת ידיים. מודה אני. זה לא ברכה. תהיו יהודים חבר'ה, תהיו יהודים. היום מתחיל בלילה. אמת. שמע ישראל? לפני שמע, מה אומרים? מעריב ערבים. מה, שמתם לב מה כתוב בברכה הזאת? משנה עיתים, מחליף את הזמנים, מעביר אור מפני חושך וחושך מפני אור, מעביר יום מביא לילה. איזה יופי, תראו איזה עולם הקדוש ברוך הוא משנה הכל, לפעמים טוב לפעמים רע. וואי איזה יופי. לא, אור וחושך נגיד, לא טוב ורע, כן? אור וחושך, זה מאוד מעניין להתחיל את היום שלי בזה שאני מברך את הקדוש ברוך הוא שהעולם משתנה, וגם כשהוא משתנה כביכול לרעה, זה חלק מהברכה. מדהים, משנה עיתים, מחליף את הזמנים, שום דבר לא קבוע. איזה מעריב ערבים, וואי, איזה יופי. זה כדי להיכנס לברכה הזאת אני חייב להגיד ריבונו של עולם, אני אזכיר משהו. התחלה של הקורונה. היה, לא יודע למה, הקורונה הגיעה, כי זה היה כמו, כן, הסתיר מצרד, כן. לא יהיה קשה ליהושע. לא. אז בהתחלה אף אחד לא יודע מה קורה, נכון? אף אחד לא יודע מה קורה, והדבר הראשון שהיה זה הגיע בפורים, לא יודע אם אתם זוכרים. אני הייתי בצבא. זהו, אז בפורים, אז פתאום היה דבר כזה בידוד. זוכרים את הבידוד? מאיפה לקוח העניין של בידוד? מהמצורע. מהמצורע, ודאי. בדד ישב וחוץ למחנה, נכון? בסדר. למה? באמריקה עשו את זה. לא, אני לא אמרתי במודע. אני מדבר איפה השורש בתורה. אוקיי. כן? אז עכשיו, אני הייתי בבידוד בפורים. פורים ראשון, שעה לפני הסעודה. פלא עצמו. לא חשוב, אני לא יודע, אני מבין, כאילו, כולם הבינו הרבה דברים אחר כך, אבל זה בסדר, זה כאילו חדה. והיה לי סעודה נפלאה ביותר. הייתי בחדר, הבן שלי היה מחוץ לחדר, דיברנו ככה שעות, ככה, והיה לי ביטוי שירד לי באותו פורים. החידוש ברוך הוא. החידוש ברוך הוא. החידוש ברוך הוא. חידוש ברוך הוא. כי הדבר שאני כל כך הייתי באורות ממנו, זה איך הקדוש ברוך הוא משנה את העולם. אתה יודע, פתאום, על כלום כל העולם נהיה משהו אחר. בסדר, אחר כך זה יתפוגג. עצים נעקרים עכשיו אתה רואה את זה? אני זוכר שאני אהבתי. מה נראה שזה ברכות לא, אתם שמע, אמרנו את זה בתחילה, שביטלו את הטקס משואות ככה בגלל שיש רוחות מטורפים. חרדים חוגגים. מה? מה חוגגים גולדות? לא, מסורקים. לא, אני אומר, אני אעזוב אותך, כל מי שרוצה להגיד הוא צריך להגיד, אני רק אומר, יש רוחות מטורפים היום, זה בטוח. יש שריפה מטורפת שם, נכון? אחרות, כן, חס ושלום, השם יעזור. עוד פעם, אותו מקום בדיוק, משהו מטורף. לא משנה, בעזרת השם, יש שריפה גדולה, צריך להתפלל, השם יבטל את כל הדינים בעולם, אבל מה שרציתי להגיד, שהמציאות האמיתית של העולם זה שהעולם משתנה. זה העולם הזה עולם משתנה, וזה מה שיפה בו. ואני חוגג את זה. אני לא עכשיו בא לשפוט, זה טוב, זה לא טוב, עזוב אותך עכשיו, זה משנה איתי, מעביר את אור מפני חושך וחושך. עכשיו, זה דרגת אמונה מאוד גבוהה. בשביל תזריע מצורע, אתה חייב דרגת אמונה מאוד גבוהה. אתה לא יכול להיכנס ולהגיד, זה רע להיות טמא. כי אתה תהיה בבאסה, חצי מהחיים שלך. עזוב, תזרום עם החיים, ותנסה לעשות כל פעם את מה שצריך לעשות ברגע שאתה נמצא בו. ובשביל זה אתה לא יכול לבד. אתה חייב כהן. אתה חייב צדיק, אתה חייב איזה נשמה שתבוא ותלווה אותך במסע. אתה לבד, אין לך מושג מה קורה איתך. אבל זה לא רע. חבר'ה, זה לא רע, זה בסדר, זה טוב. זה החידוש ברוך הוא. גם את הלוי צריך. מה? צריך גם את הלוי שיזמר, שנעשה תשובה. בסדר, זה לא מוזכר פרשת תזריע מצורע. לא, אני אומר, זה דבר מאוד מאוד חשוב
כי דווקא העניין הזה של טומאה וטהרה, יש בו כל מיני, איך אני אגיד, רגשות לוואי שבאות עם זה. או איזה בסה, כמו שהזכרנו על האיש ואישה, נכון? הקדוש ברוך הוא אמר, ביום השמיני ימול בשר עולתו, צריכה להיות טהורה, זה לא, אני לא רוצה, איך אפשר שיהיה שמחה אם לא, כן? אבל, התורה, אני חושב, מנסה לפעול נגד כל המהלך הזה. התורה אומרת, לא, זה המסלול. ואגב, למה זה נמצא פה? למה פתאום עכשיו פה התורה מדברת על תזריע מצורע? למה בעומר כאילו? למה בספר ויקרא? מה זה עושה פה? זה האמצע. מה? זה האמצע? אז זה התחיל מסוף פרשת שמיני, שבו התורה אומרת שהכהן, חלק מהעבודה שלו, זה להבדיל בין הטמא לטהור. זה תורת כהנים. כל ספר ויקרא, אנחנו בתוך המשכן, והנושא הזה של טומאה וטהרה הכי נוגע למי שנמצא בתוך המשכן, הרבה יותר אצלנו, אגב, בעולם שלנו, טומאה וטהרה, יש לו רק תחום אחד שאנחנו בכלל מתייחסים אליו. נידה. כן? מי שעולה להר הבית, אז זה כבר בעולם המקדש, אבל בעולם המקדש זה נושא מרכזי ביותר. יש הרבה קורבנות שמובאות רק על טומאת מקדש. עזוב אותך על דברים אחרים, לא יודע איזה עבירות שיכול להיות בעולם. וואו, היית טמא. בטעות, לא התכוונת. היית טמא. כן? טומאה וטהרה זה עולם פנימי של עולם מקדש. וההוכחה לזה, שאין לנו גמרות על טומאה וטהרה. בבבלי. גם בירושלמי. הרמב"ם, אבל... עכשיו, יכול להיות שהירושלמי הלכו לאיבוד, אני לא יודע, אבל אין לנו גמרא. למה? זה לא שייך לעולם ללא מקדש. אבל הרמב"ם כן מדבר על כל הנושאים האלה. הרמב"ם מדבר על הכל. ולא רק הרמב"ם, גם הגמרא מדברת על זה, היא מביאה את זה בכל מיני מקומות. אבל אין לך סדר טהרות בגמרא, חוץ מנידה, שזה רלוונטי, כיוון שזה רלוונטי גם היום נידה. אז לכן... זה כמו שאין את כל סדר זרעים בברכות. נכון. ושם יש ירושלמי. אבל מה שרציתי לומר, שהדבר הזה הוא מרמז על העובדה של העולם של טומאה וטהרה זה עולם פנימי רוחני, שכשאני אגע בו, אני נוגע במקדש. כל הנושא של תזריע מצורע הוא כמעט ולא רלוונטי, אלא אם כן אני חי בעולם שיש תודעה של קודשים. ולכן זה נמצא פה כי אנחנו בתוך המשכן. אגב, צריך לזכור משהו בפרשת ספר ויקרא. כל ספר ויקרא הוא בתוך המשכן. הוא נאמר בתוך המשכן. והוא האמצעי גם בכל 5 חומשים. הוא בלב, ודאי. הוא הלב. זה הכל נאמר גם באלף ניסן הזה. הכל התחיל, נכון, סוף ספר שמות, ראש חודש ניסן, משה רבנו לא יכול להיכנס למשכן, ואז השם קורא לו, וכל מה שמתואר, למרות שיש דברים שמדברים עליהם שלא, יש דברים שמדברים עליהם שלא לא קשורים למקדש, אבל הכל נאמר שם בתוך המשכן. אנחנו בפנים. ולכן חייבים פרשות על טומאה וטהרה. זה נושא מרכזי. למה? בגלל שטומאה וטהרה זה עולם שהוא עולם, וזה אולי אחד הנקודות על המקדש שצריך להבין. המקדש, בניגוד למה שקורה מחוץ למקדש, הוא לא עולם של ניגודים. הוא לא עולם של טוב ורע. של פסול, זה לא העולם של המקדש. העולם של המקדש הוא, גם אם אני בן אדם הכי טמא בעולם, איך אני מתקשר? איזה קורבנות להביא? איזה, נכון? העבודה במקדש היא לא שיפוטית. כהן, הוא לא יגיד לך שום דבר. אתה באת, אתה מביא קורבן. לך תדע, אולי רצחת מישהו, לא יודע מה. לא, רצח, לא יודע, לא מביאים קורבן, אבל נגיד, אולי חיללת שבת בפרהסיה, לא יודע, אבל עכשיו
מה שהכהן רוצה זה איך לעזור לך להיות מקושר. זה פרשת תזריע מצורע. אתה נהיה טמא, אתה נהיה טהור, בוא נעביר אותך את התהליך, איך לעבור, איך להיות קשור לתורה בתוך זה, ובסוף איך להיות קשור למקדש בתוך זה. זה הסיפור. זה אולי הכאב העיקרי של טומאה וטהרה. הכאב העיקרי הוא שמי שטמא הוא לא יכול, באיזשהו רמה הוא לא קשור לקודש. זה מה שקשה. זה לא שיפוט, תשמע, בסדר, עוברים טומאה. מה שכואב זה הגעגוע למקדש. זה מה שכואב. או לקודשים. זה מה שבאמת כואב בטומאה וטהרה. אחרת בסדר, זה נטמא, אז מה? כמו שכולנו, אנחנו כולנו טמאים, אף אחד לא מסתובב, וואלה, אני טמא. אני טמא מת. כולנו טמאים מת, או בחזקת, כן? אבל אף אחד לא מסתובב עם הבאסה הזאת, כאילו, וואלה, אני טמא מת. כי אני לא חווה עדיין את המחסום שזה יביא לי. המחסום שזה יביא לי זה שיש נקודה של קדושה שאני לא יכול לגעת בה. מה שאמרת, מי שעולה להר הבית, כן מרגיש את זה. קצת, נכון, נכון. אבל אני אומר, או אפילו מי שילמד בגמרא, ייכנס למקומות האלה ברגעים מסוימים. אבל מה שאני מנסה להגיד, שהוא נמצא פה כדי לחבר אותנו לקודש. בגלל זה הוא נמצא פה, תזריע מצורע. וכדי שתבין שהתהליך שלך אל מול הדבר הזה, זה לא רע או טוב, זה חלק מהסיפור. חלק מהסיפור. אגב, אז למה טמא מת לא מוזכר פה, למרות שכל הטומאות מוזכרות פה? כולם. בתזריע מצורע כל הטומאות מוזכרות. טרי מדי. מה טרי? אני חושב כל זה קורה בנדב ואביהו, ומתחיל כל התורה של הטומאה. אז זה דבר יפה מה שאתה אומר, אבל אני אגיד זה יותר קיצוני. יש פתרון אחרת באמת. טמא מת הוא הטומאה היחידה שאין לו תהליך טבעי, איך אתה נכנס אליו, איך אתה יוצא ממנו. הוא קורה פתאומי, ואתה לא יכול לצאת ממנו בלי פרה אדומה. לכן אנחנו כולנו, כן, דורות ודורות ודורות של עם ישראל, פשוט באמת נמשכים. אין טומאה אחרת כזאת. טומאת שרץ אתה טובל. טומאת קרי אתה טובל. טומאת נידה, בסדר, צריך לחכות זמן. בסדר, טומאת לידה, גם עוד יותר זמן. טומאת, אני יודע, מצורע, בסדר, מצורע יש לו קצת תהליך שהוא צריך לעשות שם בסוף הצהרת, אבל גם זה תחום בזמן. מטומאת נידה איך? בעצם? בזמן, ואז בסדר, כולם צריכים טבילה. זה תנאי שלמדנו בסוף פרשת שמיני, שכדי להיטהר אתה צריך להיות במים. אבל חוץ מזה, כל הטומאות הן טומאות עוברות, כי הן חלק מהחיים. רק טומאת מת, הוא לא נמצא פה, כי הוא טומאה אחרת. זה טומאה שאתה נפגש עם המוות. או, בשביל לצאת מזה, צריך איזה סוד מיוחד. כן, זה בסדר, זה נגיע על זה בפרשת חוקת. אבל אנחנו לא מדברים על זה בתזריע מצורע, אנחנו מדברים על כל טומאות שהן הסיפור של החיים. יש באמת דרך? הסיפור של החיים, מה? יש באמת דרך לצאת מטומאת מת? בוודאי. פרה אדומה. אין אבל היום. היום עוד לא, אבל נכון, וזה גם סוד עמוק. איך זה עובד? זה בסדר, נדבר על זה, לא. אבל אני אומר, למה הוא לא פה ברשימה של הטומאות? היה צריך לזה, זה מאוד מתאים. כי זה טומאה אחרת. הטומאות של פה, זה החיים. זה החיים. חיים, מוות, לידה, נכון? נידה, צרה, גם צרת. צרת קורה. חוץ מנידה, המקום היחיד שיש לנו הכי מזכיר זה שירותים ואוכל. שיכול להיות, לאחרונה הייתי בכמה סיטואציות שהייתי צריך ללכת איזה 8 דקות ליטול ידיים, לא יודע. כן, אגב, נטילת ידיים על אוכל זה מנהג. זה לא מצד דיני טומאה וטהרה. אבל כתוב מים ראשונים חובה, מים אמצעים ראשונים. כן, סליחה, כשאמרתי מנהג לא התכוונתי שאם בא לך תעשה, אם לא בא לך לא תעשה, התכוונתי שזה לא באמת טומאה וטהרה. זה זכר לנטילה של הכהנים. זה זכר לנטילה של הכהנים, זה כן קשור, אבל זה נכון, אבל נכון, יש טומאות, אבל אתה יודע, טומאת שרץ גם יכול לפגוש אותך.
איך? כי אתה נוגע בשרץ מת. אז אני אטמא. אבל זה בטל בזה שאתה טומא מת, לא? כאילו לא רלוונטי. גם, אבל גם אתה יכול לטבול, וזהו, גמרת עם זה, כן? זה אפילו לא צריך לחכות עד סוף היום, זה אפשר פשוט לטבול. אבל כל מה שאני מנסה להגיד, זה שמצד אחד, התורה פה מנסה לקשר אותנו למקדש, לתודעה המקדשית, ואנחנו, כל ספירת העומר נהיה בתוך זה. גם פרשת החרימות קדושים זה כהנים, פרשת אמור זה כהנים, ואז הקורבנות שמביאים במקדש, אנחנו בתוך המקדש. אגב, זה לא מקרי שאנחנו כל כך מזכירים את המקדש בספירת העומר. נכון? הדבר ראשון שאתה אומר זה, הרחמן יחזיר לנו עבודת בית המקדש. עכשיו, למה אני לא אומר את זה כל יום? הרי כל יום יש קורבנות, זה לא רק קורבן העומר, זה לא הקורבן היחיד. למה? בסדר, כשאומרים קורבנות, אז אומרים את הרצון הזה. אבל פה זה כאילו, זה נהיה לך מול הפנים כל הזמן. כי התקופה הזאת היא תקופה מאוד מאוד מקדשית. היא תקופה שבו אנחנו נכנסים פנימה לתוך הסוד של החיים, ושם בסוד של החיים יש טומאה וטהרה, ששוב פעם, קצת קשה להגדיר אותם. אני לא יודע בדיוק מה זה. זה פיזי, זה רוחני, זה משהו, או שזה אנרגיה, או לא יודע, כן? זה קצת קשה להגדיר, כמו שקצת קשה להגדיר מה אנחנו עושים פה בספירת העומר, אבל זה מאוד מאוד מדויק. ואפילו הצהרת, וואי, איזה דיוק, כן? מה הקשר אבל של עומר לדברים? של עומר... טוב, זה אתה נכנסת מאוחר, דיברנו קצת על זה, על העומר שהוא קשור לעומר של המן, ושם כתוב, אני לא רוצה לחזור על זה, אבל דיברנו קצת בהתחלה. אבל אני רוצה להוסיף שיש מילה שהיא מופיעה פעם ראשונה בפרשה הזאת. יודעים איזה מילה? זו מילה מאוד מאוד מיוחדת שאני משתמש בה כל הזמן. עמוק. עמוק מופיע בפרשה שלנו. הנגע עמוק. הנגע הוא עמוק. מראה הוא עמוק. מראה הוא עמוק מן האור. שאגב, גם רש"י וגם כולם קצת מתקשים. מה הכוונה? מה זאת אומרת? המראה שלו עמוק מן האור. מה זה אומר? איך אפשר שמראה יהיה עמוק? זה דיבור של אומנים. כאילו, יש לזה מראה. זה יותר עמוק. מה? אני רואה את זה, לא רואה את זה. מה זאת אומרת? מה זה מראה עמוק? ואגב, יש אחד הפסוקים שכתוב שם, אין מראה עמוק מן האור, ורש"י אומר, אני לא יודע מה זה אומר. כן, זה אחד... אמרת שזה עניין של כהה ולא כהה, ואז הוא אומר, אני לא יודע מה זה עמוק מן האור, אני יכול להגיד לך, מה זה לא עמוק? לא יודע. זה דיבור מאוד מוזר של רש"י. רש"י אומר שכל נגע... כל לבן הוא עמוק. הוא אומר, לבן זה צבע עמוק. זה גם מעניין, כאילו, מה זה דיבור הזה? כן? אבל זה בגלל שהנושא והמקום שאנחנו נכנסים אליו זה מקומות עמוקים. ועמוק זה דבר קצת קשה להגדיר. מה זה עמוק, באמת? כשאנחנו אומרים על דברים שהם עמוקים, אנחנו מנסים לתאר איזושהי חוויה פנימית שאנחנו חווים, נכון? וואי, זה היה עמוק. מה הכוונה? תגדיר עמוק? לא יודע, אין לי מה להגדיר. זה כמו שאני לא יכול להגיד לך בדיוק מה זה טומאה ומה זה טהרה. אני כן יכול להגיד לך שזה, אני בפנים כשאני מדבר על זה. אני בתוך העולם הרוחני שלי. אני בתוך התנועות הרוחניות העמוקות שבן אדם עובר כשהוא עובר בחיים. זה אני יכול להגיד לך. מה זה בדיוק? לא יודע. כל מה שאני יכול להגיד לך זה מה לעשות. מה תעשה? עכשיו לך אל הכהן. מה הכהן יעשה? יסתכל. איך זה נראה, צבע וכו'. אגב, יש, כמו שיש בנידה, יש בכל התומות, אמור להיות שימוש, כן? איך אתה יודע איזה צבע? מה זה סט? מה זה בהרת? מה זה, כן? מה זה לבן? מה זה יותר לבן? מה זה פחות לבן? ירקרוקת זה ירוק שבירוקים. כן, לא, אנחנו בתוך לא, זה באמת מעניין, שחז"ל אומרים שכל הצבעים האלה הם כולם לבן. רק דרגות שונות של לבן. מה זה דרגות שונות של לבן, כן? זה עמוק. מניפה מאוד גדולה. זה עמוק, חבר'ה. זה איזה נקודה שבו מה שהתורה רוצה להוביל אותנו זה להגיד, יש מסע בחיים. והמסע הזה עובר בכל מיני מקומות פנימיים, והאמת היא שלבד אתה לא תדע מה זה. אתה צריך כהן שיבוא יגיד לך משהו. אולי בגלל שבן אדם בעצמו הוא נוגע בדבר.
ברור שאני לא יכול להגיד אם יש לי צרת או לא. איך אני יכול להגיד? אני מסתכל על עצמי. אגב, כהן שיש לו צרת, הוא לא יכול להבחן את עצמו. הוא צריך כהן אחר שיבוא. כן? מה השעה עכשיו? חצי. אז זה המקום, צריך מישהו שמחובר לקדושה כדי להבחן טומאה. מישהו שדווקא החיבור שלו זה הקדושה. כן, אז מעניין. אז אני אגיד לכם רק תורה קטנה בליקוטי מורן שקשורה לזה. רבי נחמן מסביר שהעולם של טומאה וטהרה היא בעצם העולם שהוא הפך הקדושה. בגלל שבעולם של קדושה אין פירוד. קדוש זה אומר אחד. כשיש לך טומאה, אפילו יש לך טהרה, כי טהרה הכוונה היא שיצאת מהטומאה. גם טהרה זה לא קדוש. אתה לא יכול להיות קדוש. למה? כי אתה עדיין אתה רוצה להיות בתוך הקדושה, אתה צריך, זאת אומרת שהעולם הקודש, למרות טומאה וטהרה נוגעת בו, בגלל שאם אתה בטומאה וטהרה, אתה לא בקודש. אם אתה רוצה להיות בקודש, אתה צריך לצאת, קודם כל מהטומאה, אבל גם מהטהרה אתה צריך לצאת. אתה צריך להיכנס לקודש, למקדש. שם זה עולם אחר, עולם של אחד. מה זה הטומאה והטהרה במקדש? אז במקדש, ברגע שאתה נכנס לסיפור הזה טומאה וטהרה, אתה יוצא החוצה. אתה יוצא החוצה. נכנסת לעולם של אתה לא יודע, אתה טמא, אולי אתה טמא, יצא החוצה. אתה רוצה להיכנס פנימה, תגמור עם התהליך. תעבור את התהליך שאתה צריך לעבור, תהיה טמא, אחר כך תהיה טהור, אחר כך תיכנס. כי בעולם של קדושה אתה לא יכול להיות שם. אתה לא יכול להיות קדוש וטמא. כי אם אתה קדוש וטמא, זאת אומרת שאתה לא מבין שטומאה זה התהליכים שאנחנו עוברים בזמן שאנחנו לא בתוך הקודש. כשאתה בתוך הקודש אתה לא עובר את התהליכים האלה, אתה באחד. אם אתה מקבל קורבן שיש בו איזשהו... יפה, זאת אומרת שאתה מגלים לך, אתה מוותר, זה מגלים לך שאתה כרגע לא באמת בקודש. זה מה שמגלים לך. זה טריפה, נכון? שוחטים את הזה, פתאום זה טריפה. בסדר, אז אתה לא בקודש, עכשיו תעבור תהליך. אגב, זה לא שיפוט, בסדר, אז אתה לא בקודש. איך אני יודע שזה לא שיפוט? כי כשהתחיל המקדש, זוכרים? דיברנו על זה. כשהתחיל המקדש, משה רבנו לא יכול להיכנס. זה לא שיפוט. יש מציאות כזאת שבן אדם צריך לעבור תהליך כדי להיכנס פנימה. אבל הכהן כל הזמן עסוק לטבול בזה כדי להיטהר, כן יש לו... כן, אבל הטהרה היא רק מכינה אותך לזה שאתה יכול להיכנס לקודש. כי בקודש אתה לא אמור להיות עסוק בזה. אם אתה עסוק בזה, אתה לא בקודש. וזה לא רע, שוב, זה טבעי. נאפיק ועיל. נכנסים, יוצאים. בסדר, אתה טמא, יצא. בסדר, תעבור תהליך, הכל יהיה בסדר. תעבור תהליך, הכל, ואז תיכנס שוב. היה לידה, נפתח משהו, עכשיו, תעשי את הירידה הזאת, כן? תעברי את כל התהליך שקודם כל צמאה, אחר כך טהורה, אחר כך נחזור לקודש. פלא. זה פלא גדול, שלידה לא אמור לקרות במקדש. זה קורה בעולם של טומאה וטהרה. אחרי זה אפשר להיכנס למקדש. לידה קורה... יש הזרעה, כן, ואז... למה להגיד אישה סוטה, שמטפלים בה בבית המקדש, טוב, היא לא טמאה. אבל נותנים לה את המים וכל הפעולה הזאת, כן, זה סיפור אחר. כל הדברים שעושים במקדש, שמוזכרים בספר במדבר, זה עולם אחר לגמרי. גם חוקת, וטומאת מת, גם סוטה, גם נזיר, זה עולמות אחרים. זה עולמות שכבר אנחנו נכנסים
למקומות שבאמת צריך להתעסק עם רע וטוב. שם זה עולם אחר. עם מוות, זה עולם אחר. מה שאנחנו מדברים פה, זה לא אישה סוטה, זה אישה בנידה, אישה יולדת, אישה זבה. אני יודע, איש זב. אני יודע, מישהו שיש לו צרת, לא יודע, זה סיפורים אחרים. אגב, אני מבין, אני לגמרי מקבל את חז"ל, שצרת באה בגלל לשון הרע, אבל בפשט של התורה, צרת פשוט באה. זה קורה. יש תהליך איך מאבחנים את זה, יש תהליך מה עושים עם זה, ואחר כך יש תהליך איך יוצאים מזה. בפשט של התורה היא לא מספרת על לשון הרע. להפך, בסוף פרשת מצורע, מגלים שיש צרת מדהימה. איזה? צרת של הבתים. איזה יופי. כי תבואו אל הארץ, יהיה צרת, חבר'ה. ככה כתוב. והיה כי תבואו אל הארץ, וכולם מדברים על זה, למה? זה נשמע כמו סוג של חגיגה. כן, זה חגיגה, אתם תגלו את כל האוצרות שהשאירו שם, כי ברגע שיש צרה, צריך לשבור חלק מהקיר, פתאום תגלו את האוצרות, זה מדרש, כן? מה, צרת זה רע? לא יודע. אולי יש פה מלך שעשוי מאבנים טובות. נכון, זה היה לו צרת? לא. אבל היו כן צריכים לקלף לו את האור, נכון? כן. היה לו צרת, לא? היה לו צרת. כן. כן. מדהים. טוב, בעזרת השם. היום אין שיעור ב-4:30, רציתי לעשות קצת יותר כניסה לעבודה של ספירת העומר, אבל יש שיחה יותר חשובה של הרב נתן ב-4:30. אז בעזרת השם שבוע הבא, גם בגלל יום עצמאות אז לא יהיה שיעור בלילה, ובעזרת השם ניכנס למסלול